אני שירי סקוב, וניצלתי מניסיון רצח על ידי בן זוגי. אני מונה חליל, אמא של חליל, רצחו את הבן שלי ברגע. שמי יעקב פינקל, אשתי שמרית נדרסה למוות בשנה שעברה על ידי מסעית כשרחבה על קורקינט חשמלי בתל אביב. בכל פעם שמתגלה פרשה חדשה בגן, במעון או במשפחתון, הלב שלי נשרף. אני עדי, כל חיי נלחמתי והצלחתי להגשים חלומות. אבל לנסוע ברכבת, אני עדיין מתקשה. אני שירי קניגסברג לוי, אמא לילדה שעברה חרם. שמי דמאס פקדה, לפני 6 שנים הותקפתי ברחוב על ידי שוטרים. בעטו בי, היכו אותי באגרופים עד שדיממתי. לפני 14 שנה סיימתי את השירות הצבאי, אבל עד היום לא השתחררתי מצה"ל. כל ריח או צליל יכול לזרוק אותי חזרה לשדה הקרב.